מטה. יש שם התנחלות, יש שם מים. הם ישמחו לתת. תקשיב. ישמחו לתת לך. ישמחו לתת לך. חברים. גם את המים שאתם גונבים. תקשיב, מה אתה עושה פה בארץ הזאת בכלל? לך לניו יורק, לך לארץ אחרת! פושע! מה אתה מחפש פה בכלל? מה אתם כולכם מחפשים פה? מה אתה מחפש פה? בשביל לריב פה? בשביל לעשות עניינים עם יהודים, ערבים? יאללה, לך לארץ אחרת. הרצל עשה טעות, חלאס, נגמר הטעות, יאללה, עופו מפה, תשאירו אותם מקום לאנשים רוצים לחיות. שייך לצלבנים, לממלוכים, לא יודע למי, לכל החבורות האלה. בוא, אני אביא לך מים, מהבית שלי אני אביא לך מים. קח לטרקטור, אני אביא לך מים. לעלות ללמעלה כולם, כמו שאני מכריז פה שטח צבאי, כולם, כולל למה? למה אתה ככה? אתה נוסע לטורקיה. אין מים לכבשים, אתה לא נותן מים. אנחנו מכאן! תוריד את היד מהנאצים! אנחנו מכאן! חוצפנים! אנחנו מכאן! לא רוצה! אנחנו מכאן! רגע, המטבחים שלי! איבדתם מיד! איבדתם! אל תראו רבות! איבדתם! לגנוב מאלמנה? לגנוב מאלמנה? תירגעו חבר'ה, אף אחד לא עושה בלגן. מי אותי של המנהל? שלום, דיברנו עם המאירי, שומע? איך קוראים לך? איך קוראים לך? היי! איך קוראים לך? אתה מעוכב, אני איש ציבור, פעם אחרונה שאתה תדבר אליי ככה, מג"בניקים, אני רוצה שהוא יעוכב. תקשיב שנייה, תקשיב שנייה. יש פה מישהו ששומר עליו, אביב. תקשיב שנייה. אז תעבדו כמו פרחחים לגנוב מיתומות ואלמנות, זה לא יש פרחח? חתיכת אשכנזים מניאק. זה מה שאתם יודעים לעשות, לגנוב מיתומים? שאני מספיק חכם ככה. מה זה יהודי לגנוב מיתום זה? זה שאתה דתי וזה יפה מאוד, אבל זה מעניין את הסבתא שלי. אתם גונבים מיתומים ואלמנות, זה לא משנה כלום. מה גנבתם? יש לך טלפונים שלנו? דולב, זה אתה. מה לעשות, זה העונש של מי שגונב מהמכבשים, חופרים לו את המוח. למה? אל תגידי לי חלאס, בגללך יש פה כבשים בגללך כבשים לא שתו, וזה, סבבה? ואם אתה רוצה אתה מוזמן אליי לבוא לשתות מה שאתה שותה, אני לא יודע, אתה שותה תה, קפה, אתה שותה ערק, ויסקי. יש מה לעשן? יש מה לעשן, מה שאתה רוצה, יש הכל. אוקיי. מה שאתה מעשן אני גם רוצה.
את האלמנה המסכנה? מה זה האלמנה המסכנה כל כך? שכולם בוכים על האלמנה? ישראל, אמרתי לכם לאן להיות שם. לקחת לו את המים! שם מפה גם אתה. כמו שאני מסלק אותם, אני אסלק גם אותך. אתה לא תסלק מפה מצלמה. אני אסלק את מי שאני רוצה. סע ללמעלה. עצור אותי. סע ללמעלה. עצור אותי, אני לא עולה. סע ללמעלה. לא, אני לא אתה עולה. לא עולה? לא, אין תעצור בעיה. אותי. שדי, בוא. תעצור אותו. תעלו למעלה. מה הסיפור עכשיו? הוא לא יכול לסלק מצלמה, אני אמרתי לו. בסדר, בוא תעמוד עכשיו. כבד את המצלמה בבקשה. אני אעצור. צריך לכבות את המצלמה? לא. אז יאללה, תכבה אותה. אתה תעצור אותי, אני רוצה לצלם. אז תכבה את לא, המצלמה. אני רוצה לצלם שאתה עוצר אותי. נו, תצלם. אתה עצור, יפה. תכבה את המצלמה. תודה רבה. זה המח"ט, אושר טלפונית, ב-9:48. איפה החתימה של המח"ט? פה, מי זה חתם? גיא חזות, אושר טלפונית על ידו. המח"ט חתם, אושר תגיד לי בשמו. מה הגבולות? גבול גזרה זה שטח ביר עילית. מה זה פה? עד זה הציר. מצפה יאיר? לא, זה בית עלמין. זה בית בסדר? עלמין, כל שטח של ביר עילית, כל הבורות של ביר עילית, כל השטח של אדוני מור יש משפחה שנייה, לא זוכר כבר קוראים לה, כל השטח פה הוא שטח צבאי סגור, מיידית, לא 10 דקות, מיידית. יש דבר כזה. בסדר, תן להם 5 דקות. 5 דקות. 10 דקות מעכשיו, שטח צבאי סגור.